אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן אריאל, מאיר שוקרון, בעוד סרטון חדש, והיום בעצם אנחנו שוב הולכים לשחק Five Nights at Freddy's Security Breach. שוב המשחק המפחיד שלנו שבעצם הולך, הוא בין הטובים כרגע, אז בואו נקווה שלא נפחד היום. אני אנסה שתראו את המצלמה עצמה יותר טובה עכשיו, ויאללה. אוקיי, אז חברים, סידרתי לכם את המצלמה די טוב בשביל שתראו בדיוק כמו המשחק. אז אנחנו היינו כאן בעצם, ולמה אין לי את הרבה לייזר? זה מוזר. חכו רגע, חכו. אין לי את הרבה לייזר, חבר'ה, זה מוזר. אין לי הרבה לייזר. למה אין לי רובה? לא הבנתי. מה? חבר'ה, אין לי רובה. אין לי רובה. אני חושב שבסרטון הקודם אנחנו לא סיימנו, נראה לי שבסרטון הקודם אנחנו נתקענו. נכון? אנחנו נתקענו נראה לי בסרטון הקודם, אני חושב. כן, אני חושב שנתקענו בסרטון הקודם. טוב, אז בואו נעשה את זה מהר. לא, שלא בעצם, אני חושב שלא, אתם יודעים? אני לא חושב. אני חושב שעשינו את זה כבר. טוב, גם אם עשינו, גם אם לא עשינו, לא משנה כבר. אחד. שיט. אוקיי. עוד אחד. מצאתי עוד אחד. אוקיי, זה טוב, זה טוב, זה טוב. הנה, מצאתי עכשיו עוד אחד. פגעתי בו. לא! פגע פעמיים! 3 פעמים פגע בי! לא! לא, לא, אל תעשה את זה. אל תעשה את זה. אחי! לא! מה זה היה? יאללה, תעלה, תעלה, בבקשה תעלה. נו, למה זה לא עולה? אחי, זה לא עולה. הנה, זה עולה. אחד מת. היי, לא לבוא לכאן. פשוט וקל. אחד אחרון. נראה לי שזה לפי הצבעים, אתם יודעים? הנה, עשיתי ורוד, בירוק עשיתי. אני חושב שבאדום לא עשיתי, אתם יודעים? ואני נראה לי, אני חושב שזה נכון. אימא'לה. אימא'לה. אני חשבתי לרגע אחד שזה פרדי. היה לי פלשבק פרדי, אני לא צוחק, היה לי פלשבק רציני של פרדי. שמעו, אני לא צוחק, אני חושב שעשיתי את זה. אני אומר לכם, עשיתי את זה. אני אומר לכם, אין סיכוי שלא עשיתי את זה, אני אומר לכם. אני זוכר את זה, אני זוכר.
אני זוכר שהיה באדום, שזה גם לפי צבעים, אין סיכוי, אני אומר לכם, עשיתי את זה. גם הנה, גם אני זוכר שסיימתי את הפייזר בלסטרס, והגעתי לאיפה איפה שצ'יקה הכינה דברים כאלה. לא איפה שהמטבח, סליחה. ונראה לי, ניסיתי ללכת למונטי גולף וזה לא עבד. וגם ניסיתי להשמיד את צ'יקה וזה לא עבד לי. וגיליתי שבעצם בוחרים מה לעשות עם הדבר הזה. Where are you? טק, טק, מת. אימא'לה. תתאהן. צ'יקה הלכה סבבה, זה טוב מאוד. זהו. הנה צ'יקה. פגעתי בה. שלום. שלום. עוד אחד מת. צריך לעמוד זה? אני חושב שהוא... אמא! ברו יורה מיליון שנים. לא! יש! זהו, אחד אחרון. אחד אחרון, חבר'ה. ידעתי שהוא לא מת. ביי. ממך אני בדוק לא רוצה. הנה, האחרון. או שלא עשיתי על זה סרטון, אני לא יודע. לא. אחד מבין השתיים. לא היום חמוד. לא. כאילו הפסדתי? את האמת אני לא חושב שזה כל כך משנה. או שזה כן, כי היא מנסה להרוג אותי. אי אפשר. קחי, תאכלי אותי. אי אפשר, לא יכלתי לצאת. אני כבר 8 דקות על הצילומים האלה, שאני חושב שבכלל עשיתי אותם. תשמעו, אני לא מבין. באמת שאין לי כוח לדברים האלה כבר. אני אומר, אני חושב, ואני גם די בטוח. איך אין לי את זה? איך? אני אומר לכם, בדוק, סיימתי את זה. בדוק. אם לא העליתי את זה, זה אומר שאם אין לי את זה בערוץ, אני חושב שבטעות מחקתי את זה מהגלריה, כי אין לי אחסון. ואם לא העליתי, אז הנה, אני מעלה שוב, הנה, בשבילכם. אני כבר 9 דקות על הדבר הזה. למזלכם, יש לי די הרבה זמן עכשיו.
כי ההורים שלי הלכו לסטנדאפ, יצחיקו אותם ואני אשאר פה. רציתי להישאר בשביל לעשות לכם טריליארדי סרטונים. אוקיי. מי בו? זהו, הלך להם. מה זאת אומרת? לא הבנתי, מה זאת אומרת? ואיך עשיתי רק אחד? לא עשיתי את הירוק? אני חושב שעשיתי. סטפון לי. כשצ'יקה תסתובב פה זה בטוח. ברואית הלכה. ראיתי אותה הולכת ליטרלי. אחי, ראיתי אותה הולכת ליטרלי. What the heck? אחי, מה עשיתי למצלמה? ביי! היי צ'יקה! אהבתי. לא! איך? אני כבר 11 דקות על הדבר הזה. והכלב שלי פה מנסה לעזור לי איכשהו, סבבה? אני לא יודע איך. איזה פושפוש. וואי. אני לא יודע, חבר'ה. אם עוד פעם אחת אני מת, אני עוצר את הסרטון, וכאילו, אני ממשיך את הזה לאיפה שנראה לי הגענו. כאילו, אין לי כוח לדברים האלה, באמת. שכאילו, פעם קודמת הגעתי לסוף. אני לא יודע איך מגיעים, אני לא יודע. תשמעו, באמת שאני לא יודע כבר. אין לי כוח לדברים האלה. תשמעו, נראה לי, הייתי צריך ללכת למונטי, כי יותר עדיף פחות אחד. או שלא, כי זה בעצם הרובה לייזר די עוזר לי. נגיד אם צ'יקה תבוא להרוג אותי וזה, אז אני אראה עליה פשוט. אבל מה הבעיה? שזה לא עובד על שומרים וכאלה. להגן על הדגל. משימה מאוד נחמדה, לא אהבתי. נייס שוט. הרגתי את כולם נראה לי. או שנשאר עוד 2 נראה לי. זהו, הלכו. יש. אולי אני אלך למקום הזה, לא יודע. אוי לי צ'יקה. בואו נעבור משם. הנה מכאן. הנה. טק, לא הצלחתי, אוקיי. מאוד מענה, הייתי אומר ככה. אני זוכר שבפרק הקודם אמרתי שכאן חסום ופשוט המשכתי לשם. עכשיו זה כאן, הנה. איך לא ראיתי את זה בפרק הקודם? שמישהו יסביר לי את זה. תגידו, הם יבואו אליי או ש... שיט. לא. כן, עליי. מגיע לך.
שתוק כבר, שתוק. יאללה, קטין, קוקו. בלי קוקו. קוקו ואין לו קוקו. נשאר לי הירוק. את האמת, חבר'ה? אני באמת אומר לכם שאני חושב שעשיתי את זה. כאילו באמת אני חושב שעשיתי את זה. הלכתי דרך המסלול של צ'יקה. אני חושב שאני אראה אותה עכשיו. טק, מת. כאן יהיו לי 2. 1, 2. אוי לי. זהו, 3, 2, 1, זהו, גמרתי. יש ווין. שיט. אמא! אני לא מאמין. פעם ראשונה שצ'יקה הבילה אותי. תשמעו, מגיע לפרס, אני אביא לה גם אפילו עוד מעט גביע. אני לא צוחק, פעם ראשונה שצ'יקה הבילה אותי. שתוק כבר! עד שהצלחתי, צ'יקה מעצבנת הזאת. הרגה אותי! פשוט הרגה אותי. מה אני אעשה כבר? מה? בא להשיג. מה אני אעשה, bro? What the heck? אוקיי. דו. Oui. Voilà. Stéphane lui. once candy. תשמעו, אני לא יודע למה צ'יקה במקום הזה, כאילו, מה, זה לרובים דברים כיפים, מה היא מתערבת? מה? וואי, אני באמת כל כך כבר רוצה להשמיד אותה. כל כך! תשמע, אתה מעצבן אותי ברמות. גם אתה מעצבן אותי ברמות. גם זה שכאן מעצבן אותי ברמות. גם זה שיגיע מכאן. לא? שיגיע מכאן. ומכאן. הנה ידעתי. בום. יאללה. הללויה. קייס פונץ' אחי. מה אני עושה? What the heck? Catch the flag. מה ברואים עושים, ברו? אחי, מה אני רואה? תשמעו, זה הרובוטים הכי קוקויים שאי פעם ראיתי. סבבה? עכשיו בואו נראה רק איפה צ'יקה ביקה. צ'וקה בוקה. צ'יקה זה עליי. אוקיי. לא טוב.
אני לא יודע אם היא לידי. אמא. פרדי, תשמע, אתה כזה מעצבן אותי. הבלת אותי כל כך עכשיו, סבבה? הבלת אותי ברמות. מלא. טוב, סוף סוף הצלחתי את זה. To the vanish. Phaser blasters. אני חושב שאני באמת צריך ליטרלי להעיר את זה בשביל שהדבר הקטין הזה לא יבוא אליי. טוב, בואו ניקח תיק הזה. והתיק אומר, new here summary, had security grade, no putting, what the fuck man. לא הבנתי כלום, אז עזבו, אני לא אקריא לכם את הקקי הזה. כי לא הבנתי כלום. את האמת, כל פעם כשהקטין הזה רודף אחרי, יש את זה באדום. אני שמתי לב לזה. זה נראה לי סיום משחק. אני ראיתי אצל מרשי בולט שהוא היה לו סרטון סבבה של הוא עשה סוף סופי, והוא הראה את כל הסופים שאפשר לסיים פשוט, והוא הראה גם שיש פה סוף. אז איך אני נכנס לכאן? צ'יקה אז אני פשוט ירד. אוקיי. מאוד מעניין. איזה כיף. once קנדי. תשמעו, 9:30 בלילה. מלא. נפתח לי לרגע אחד הכל או שזה רק אני? טוב, חבר'ה, סוף סוף הצלחתי אחרי 22 דקות, 23 בדיוק עכשיו. סופרסטאר. הוא רוצה שנמצא את סקיוריטי אופס. עכשיו סקיוריטי אופס to event phaser blaster office, the דיסקר צ'יקה, דיסקר מונטי. מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם למצוא את איך קוראים לזה? את המשרד של הפייזר בלסטרס, שזה המקום הזה. אני לא יודע בדיוק איפה זה, סבבה? אבל מה זה כאן? אני חושב שכאן הגעתי בפרק הקודם שלא העליתי, או שכן העליתי? אני לא יודע. אני לא יודע בכלום. מה הולך כאן? אני חושב שאני צריך לחזור למעלית ולהרוג אותה. לא, אבל את האמת, כתוב לי Invent Stairs Phaser Blasters
אורפייס. וכתוב לי גם לעשות to the party pass to find to face game in מונטי גולף. מה? אני לא עשיתי את זה, אני לא צוחק. וואו. אני אומר לכם, אני בדוק עשיתי את זה. אני חושב שאני צריך לחזור לחדר של צ'יקה ולקחת את זה. אני אומר לכם, את זה בדוק העליתי. אין סיכוי שלא העליתי את הדבר הזה. קודם כל בואו נראה כמה סוללה יש לפרדי ואיך פרדי טוב, בואו ניכנס פשוט לפרדי כבר. נצטרך להטעין אותו דחוף. טוב, בואו נחזור טוב, אני חושב שאני צריך לצאת ממנו. עדיף לצאת. שאני לא פתאום אמא! What the fuck? אין, אני מת. זהו, אני מת. יואו, זה הפחיתי מוות. מלא. איך זה הפחית? לא. אני צריך ללכת פה למונטי גולף. עכשיו איך אני הולך למונטי גולף? זאת השאלה האמיתית. אני צריך ממונטי גולף את הדבר היחיד והיחוד וואו. די. מקום יפה ברו. די ברו. כל כך יפה אחי. מונטי ברו. קיבלתי ארטיק של need party pass. אני לא השגתי את זה. כי זה מה שאני חושב. סטאפון לי! כל פעם כשצ'יקה אומרת את זה, היא תמיד אומרת סטאפ אונלי. אז יש לזה שם? אני חושב שזה משרד, אתם יודעים? סקיוריטי פאס. אני חושב שיש אבל, יציאה בלבל 7, ואנחנו לבל 5 או 6 נראה לי. אני כבר לא יודע מה לעשות. Auto power. I'm sorry, Gregory. אוקיי, אנחנו צריכים למצוא... אי אפשר לקרוא לו לבוא כי אנחנו צריכים את הפאוור, בגלל שאין לו סוללה אז צריכים את הזה שלו. צריך פארטי פאס. איך אני מגיע לזה? אני לא יודע. אוקיי, אני מעדיף ללכת מכאן ולנסות להרוג את צ'יקה. אוקיי. אוקיי. אז פשוט לא מצאנו דרך לעשות את זה. אז בואו נעוף מכאן דחוף. נלך לרגיל. ננסה להשיג פארטי פאס. אם לא נמצא, אין לי כוח לשטויות האלה, אני הולך לאיפה שצ'יקה ואנסה להרוג אותה. הנה. יש פרדי. זהו, פרדי איתנו. פה נראה לי צריך להיות תיבה או משהו, אתם יודעים? פארטי פאס. פרי פוטו פאס. פוטו פאס היה שם, אני אומר לכם. משהו מוזר כאן. מוזר מאוד. אוקיי, חזרנו לכאן. סבבה.
בפרק הקודם שאין סיכוי, סבבה? אין סיכוי בעולם שלא העליתי שהייתי צריך להיכנס לחדרים שלהם ולהשיג פוטופס, לא, פוטופס, what the fuck? טוב, פשוט בואו נשמור דחוף, נעשה ככה. תגידו, אם אני עושה עם זה על הירח, מה קורה? זה מה זה מעניין אותי, אתם יודעים? טוב, פרדי, אתה עוד מעט תהיה איתנו. שהירח ינסה להרוג אותי. תשמעו, אני חושב שזה באמת מההתחלה. אני גם אגיד לכם למה אני חושב שככה. הנה, תראו, זה אשכרה לא פתוח. גם זה היה נראה שכאילו לא פתחתי את זה. כאילו לא היה לי בהתחלה של הסרטון את זה. לא היה לי. אז זה כבר התחיל להחשיד, ואני זוכר שבקודם היה. כן. אמא? אני מפחד שהקטין יבוא עליי. צ'יקה. אוקיי, פתחתי את זה. כן. עשיתי את זה. סבבה. אני עשיתי את זה. אני רק צריך... מה זה? אני ראיתי את זה? צ'יקה מסק, what the fuck? אני בחיים לא רוצה לשים את המסכה הזאת. ותחשבו שאפילו לא עשיתי עצירה אחת בסרטון, זה אפילו כאילו 31 דקות. בסרטון הקקי הזה, שכאילו לא עשיתי כלום בו, כלום. ואני אגיד את זה שוב. כלום! מה עשיתי בו? מה? אני צריך ללכת דחוף לחדר של צ'יקה, להרוג אותה. כאילו לא לחדר, הבנתם? כאילו... עזבו. אז פשוט בואו נלך, נעוף מכאן מהר. נתין לנו את הסוללה של פרדי פרזבר, פיצה פלקס. הללויה. טאדאם. וואי, אני לא יודע למה הם שמו אותו על חשמל נמוך, תאמת זה יותר טוב, כי אם הם שמו אותו על החשמל גבוה, הוא היה רוצה להרוג אותי, כן. מה? אוקיי, אנחנו בעצם צריכים עכשיו דחוף למצוא את המטבח. עכשיו, איך מוצאים את המטבח? אני זוכר שהיינו צריכים ללכת פייזר בלסט אופיס. תשמעו, אני לא יודע אם אני צריך עכשיו לחזור לפייזר בלסט. אני לא יודע. כתוב ללכת לזה שלו, מה זה? תגידו, אני יכול לפתוח את החדרים האלה שראינו מקודם? אני חושב שכבר, כן. בואו נראה. הנה, סטף אונלי. לא יודע מה זה אומר בכלל. הנה, מה זה? מה זה? מה זה המקום הזה? נראה לי היינו פה פרק שעבר, שניסינו להרוג את צ'יקה. לסיכוי. אני לא יודע, חבר'ה, אני לא יודע. בוא נראה מה קורה אם אנחנו יורים בפרדי. פרדי, אני יורה בך. אוקיי, אז המשימה שלנו עכשיו זה המשימה שאני לא יודע. דבר שאני צריך לעשות office to office, ללכת רגע. find to the out to מונטי, צ'יקה, מונטי גוף. סבבה, אוקיי, הבנתי מה הם רוצים לחפור לנו בראש. זה הדבר היחיד שהם רוצים לעשות לנו עכשיו. יופי, הבנתי, זהו, נגמר. אוקיי. אני רק צריך למצוא עכשיו את המטבח ולהרוג אותה כבר.
Your family is looking for you. רגע, אם אני אמות זה יביא אותי הולי שיט, אני לא מת. אני בחיים שלי לא ימות. למה יש לי פה כפתור? מונטי מרקינגס מיקס. מה זה אומר? מה עשיתי? אני חושב שאני צריך לעקוב אחרי הכבל. הוא מוביל אבל. זה? כן, הכבל הזה כן. רק מהר לפני שיגמר לה הסוללה. הנה. פאוור און. יופי, תישאר פה. סייק! תאכלי את הלב, צ'יקה. אבל מעניין אותי לדעת איפה היא צריכה לעמוד. אני חושב שאני צריך להכניס אותה לפה. Is there really? Is the God? אני כאן, צ'יקה, אני כאן. צ'יקה, אני כאן. צ'יקה! איפה היא? איפה ברואית הלכה? אמן תבוא אלינו. אני כל המשחק רוצה שהנה. כן. הנה, אני כאן, צ'יקה. אני כאן. לא, אני כאן. הנה, אני כאן. תראה אותי, צ'יקה, נכון. זהו. שרי. מה, נו? נו מה? אין לי כוח למשחק הזוועה הזה. נו מה כבר? אין לי כוח, באמת שאין לי כוח. לאיפה חזרתי? אני רוצה לדעת. אומייגאד, אני לא מאמין. אינטר, אני חייב לעשות, אין לי כוח, באמת שאין לי כוח. חבר'ה, זה פשוט לא אמיתי, אני לא מאמין, סבבה? זה אי אפשר. מה, נו? איך אני אעשה את זה? שיט. טוב, פרדי, אני צריך להיפרד ממך לאיזה 2 דקות. טוב, בואו נעוף מכאן, דחוף, אין לי כוח כבר לצ'יקה הזאת שתעוף ממני. נו מה, גם כן הרובוט הזה שימות כבר. אני לא מבין מה יש לרובוט הזה, מה הוא רוצה ממני הרובוט הזה? מה עשיתי לך רובוט, מה? ברו עושה לי עם הפרצוף שלו. בסדר, הבנתי, מה אתה נתקע לי בתוך הפרצוף לפרצוף, לא הבנתי. מה אתה רוצה ממני, מה? ראית אותי, נכון? יופי, אז סתום כבר.
וואי, אני לא מבין. קודם כל בוא נעשה את הפנס, כי אין לי כוח לשטויות. פינס. נשמור, כרגיל. ונותין את פרדי שיהיה איתנו. למה לא? למה לא? טוב, אני חושב שיש פה יציאה, אני חושב. נראה לי היינו פה פעם אחת. כן, הנה, יש יציאה. כן, יופי. וואי, סוף סוף אפשר ללכת לכל מקום. אני זוכר בראשון, נעול, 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 נעול. וואי, אם יש נגיד, נראה לי שיש עד סקיוריטי אופס 12. רגע, לאיפה אני צריך ללכת בלט? אני חושב שהגענו מכאן, מהדברים האלה. ואז המשכתי. אז בואו ניכנס למטבח שלהם. המטבח הכי קוקו בעולם. סבלובלוב. הנה זהו, נכנסנו סוף סוף. תשמעו, אני לא צוחק, אין לי כוח כבר. רגע, אני חושב שיש שם שמירה. פרדי בוא איתי. אין לי כוח לדברים האלה. פרדי, אתה חייב לבוא איתי. טוב, אני מוציא את פרדי איתי. שנשמור, כי אין לי כוח לעשות את הסיבובים האלה. כל שנייה. אז בואו נשמור. הנה, אפשר לשמור אשכרה. טוב, הנה, יאללה, שמרנו. יס. נכנסים לפרדי. תשמעו, זה הדבר, אני חושב שהסרטון הזה ייקח לי ליטרלי את כל האחסון. כאילו, אני חושב שהסרטון הזה יהיה יותר משעה וחצי. ויש פה מתנה. מה את רוצה ממני כבר, רוקסי? מה? די. אני רוצה שצ'יקה תמות כבר. אני אשיג כרטיס למונטי. ולא יודע מה אני אעשה, אין לי כוח. לא עשיתי כלום בסרטון הזה, סבבה? אני חושב שזה היה הסרטון הקודם, והוא פשוט נמחק לי. אז חבר'ה, אני לא יודע אם אני אעלה את הסרטון הזה, אם אני לא אעשה פה כלום. אם אני הורג את צ'יקה, אני אעלה. אני לא צוחק. כי אני חושב שאני צריך להרוג אותה, להביא אותה לשם. ואיך לא מצאתי אופס? תשמעו, המשחק הזה קוקו לגמרי, אני לא צוחק. קוקו לגמרי. השעה 10 כבר. 10! ברו. אני מצלם רק 42 דקות. יוטיוב משקר עלינו? אוקיי, פשוט בואו נביא את צ'יקה לשם. שיקרונה. אני חושב שאני צריך לצאת כבר מעכשיו. לא מעכשיו. אני צריך לעשות את הקרפטור. הנה, טק. מונטי. Find the Monty Marks Mix Bonnie now. אני צריך למצוא מה? אני לא מבין מה אני צריך למצוא. ולמה יש פה חדר כל כך קפוא שמישהו הסביר לי? הנה, זה היה כאן בדוק, זה היה כאן. הנה, כן. צ'יקה, אין מה לעשות. אני זה אני. פרדי זה אני. אני ופרדי זה יחד. This is area is off limits. עכשיו, איך אני מביא אותה לכאן? הנה, כן. בת 1000. חבר'ה, אני עוצר שנייה את הסרטון. אין לי כוח כבר לדבר הזה, באמת שאין לי כוח. סייק, נראה לכם? אני ממשיך עד שאני הורג את צ'יקה, אני לא צוחק. עוד 2 דקות, זהו חבר'ה.
סתם, לא באמת. חבר'ה, אין לי כוח באמת, כאילו, מה, נו, זה הרבה זמן, אין לי כוח, אני לא צוחק. זה יותר מדי זמן. חבר'ה, אין לי כוח לדברים האלה. באמת שזה יותר מדי, מה? אין לי כוח באמת לדברים האלה כבר. Five Nights at Freddy's Security Breach. אני חושב שאני צריך ללכת ל-Office to Office בשביל לקחת את הכרטיס לסקיוריטי 6. זה מה שאני חושבת. אוקיי, יאללה בוא. אבו גגה, יאללה בוא ניכנס לכאן דחוף. בוא נעוף מכאן פרדי, אני מקווה שאתה יכול לרוץ. ימינה, נכון? יופי, בדיוק. יפה. תצא מהר. יפה. תשב, חץ על הכפתור. מונטי מיקס. בוני נאו. אני לא חושב שבוני בכלל משתמש במקום הזה, כאילו בפרדי הזה, כי אני לא ראיתי אותו כאן, אז כאילו לא הבנתי למה כתוב בוני. טוב, אני צריך להיות אבל מוכן לפני שצ'יקה בא, אני צריך להיות כבר מוכן עם הפייזר בלסטר בשביל להקפיא אותה כזה. להקפיא אותה. עכשיו נחליף מהר. הנה, בוא. איפה היא? הנה בואי. אני כאן. הנה בואי. אני כאן. לא, אני כאן. נכון מאוד. רק תביא לכאן. בדיוק. לרוץ. לוחץ. זה לא עובד. כנס. אני לא מאמין. ביי צ'יקה. רק אבל איך עושים את זה? זה כבר, מה את רוצה מפרדי? יאללה. אני חושב שאני צריך לזרוק לפה פיצה, אני לא צוחק. זה מה שאני חושב, כאילו, באמת. What the heck? כן, צ'יקה, אני כאן. אני כאן, צ'יקה. נכון. אני כאן. נכון. לא, חמודה, תבואי לכאן. יופי מי. תשמעו, אני לא יודע מה היא רוצה. איי, חבר'ה. אני לא חושב שאני אעלה את זה, כי את האמת לא עשיתי פה כלום. תירשמו לערוץ בשביל חלק 2 ויאללה ביי.